כן, אהרון גרבר, פורום קהלת, שלום. שלום, בוקר טוב. נו, הצלחת להיכנס למשרדים היום? האמת שאני עוד בדרך, אני מאחר, אל תגלו. אוקיי, מה... רגע, זה בגלל השיבוש או מה קורה בכלל ב... מה קרה? ראינו, הגיעו אנשים, נכנסו לבניין. עם חומרי בניין, עם טלטליות, חסמו את כל הכניסות, צעקו שם על מישהי שהייתה בפנים, שהגיד שם מאוד לא נעים. והמשיכו את ההפגנה בחוץ. לא הבנתי, הם באו בלילה, פרצו למשרד, פרצו או שהדלת הייתה פתוחה? הגיעו הבוקר, הם נכנסו לבניין, זה בניין משרדי. איפה? בירושלים, איפה? קריאת שאול? הגיעו לבניין, נכנסו לבניין, והגיעו למשרדי. נכנסו למשרדי, הם נכנסו ממש לתוך המשרדים? לא נכנסו למשרדים, נכנסו, חסמו את הכניסות למשרדים, כמו שראו בתמונות שיצאו לתקשורת, איכשהו היה... לא, היה כתוב פרצו למשרדים, אז אני מבין שלא פרצו למשרדים. לא, אני מניח שאם מישהו קלטה שפרצו למשרדים, הכוונה שנכנסו לבניין. הבנתי. נכנסו לבניין וחסמו את הכניסה למשרדים? נכון מאוד. עם טלטליות ושקי חול. נכון. והיו אנשים בפנים? כן. כלומר, יש כרגע, פתחו כבר את החסימה? כן, כן, החסימה נפתחה, וכרגע יש הפגנה גדולה בחוץ. של מי? של מי? אנשים שמכנים את עצמם מילואימניקים, לצערי הרב, אבל גם לזה הם מנסים להביא את הצבא עוד איכשהו, אבל בסדר. מה הקשר בין מילואימניקים לפורום קהלת? יש אנשים שחושבים ש... אז אני אסביר, אני הנציג שלהם פה, נו, אתם שמממנים אותי, תנו לי ל... יש הרבה אנשים, אפילו המון, שחושבים שפורום קהלת זה המבוע של כל הטרללת. אבל מה הקשר למילואים ניקים? ביניהם גם המילואים ניקים, אה? כולנו עם אחד בסוף, לא? לא, אבל כאילו, אתה בא בשם שאני מילואימניק, ואתה הולך לגוף אזרחי, מה הקשר בין זה שאתה מילואימניק? גוף אזרחי שלתפיסתך הוביל את המדינה למקום שאני רוצה. בואו, אני אנסה לומר משהו כזה. קודם כל, כמובן שכולם יכולים להפגין, אבל יש גבולות שאסור לחצות. זה דבר ראשון. דבר שני, מה שמדהים אותי כל פעם מחדש, זה לראות איך האירועים האלה שבשם הדמוקרטיה, אחרי שהבנו שאת הכנסת רוצים לפגוע ביכולת שלה לקיים דיונים, עכשיו גם יוצאים נגד גופים אזרחיים. עכשיו, אני אומר שוב פעם, זה בסדר גמור להפגין, אבל מי שחושב שפורום קהלת הוא הבעיה, אז עם כל הכבוד, אני מציע לו לגשת, לקרוא את מה שכתבו שופטים, מה שכתבו מומחים, החל מהמהפכה החוקתית, ואפילו לפניה. אני מזמין את כולם להסתכל על הנתונים על אמון הציבור שקורס, ומי שחושב שזה קשור לפורום קהלת, פורום קהלת כמובן פועל בשביל לקדם את הרעיונות האלה מאז שהוא קם, והוא פועל גם כן. טוב, בוא, אתה יודע מה, אני חושב שזה קצת חובבני, תקשיב. בוא לא ניכנס לדין עכשיו, זה אייטם צריך להקדיש איזה שעתיים, אבל מה שצד את עיניי בימים האחרונים זה שהכלכלן הראשי שלכם, וגם עוד בחור, עוד כלכלן מפורום קהלת, בשם תום שדה, די שותפים להערכה שהמהלך שאנחנו רואים יגרום נזק, עלול לגרום נזק כבד. אני בטוח שכישורי הבנת הנקרא שלך טובים, ואם קראת את מה שהם כתבו, הם כתבו שאם תהיה פגיעה בדמוקרטיה, אז עלולים להיות כל מיני דברים, פורום קהלת, וכמו התגובה שהוא הוציא, וכמו שהוא כולם יודעים, הוא עומד מאחורי הרפורמה ומקדם אותה, וגם מקווה מאוד שיגיעו להסכמות, ושיהיה משהו שיעבור בהסכמה רחבה, אבל כמובן שבשביל שדבר כזה יקרה, הרפורמה צריך שהיא תשמור על העקרונות ה... המרכזים לא, שלה. אתה לא חושב שכדי ש... הרפורמה היא לא הבעיה. הדיון מעניין, אתה לא חושב שכדי שתהיה הסכמה צריך לעצור רגע את החקיקה ולנסות להתיישב ביחד? קודם כל זה לא משנה מה אני חושב על עצירת החקיקה. למה אתה רואה? ברור שזה חברה... משנה, אתה מעצר, אתה בפורום קהלת, מה? אני אומר, כי אני ארגון חברה אזרחי, זה צריך לדבר עם המחוקקים, אבל אני נגד עצירת החקיקה. אתה מתחמק מה שאלה, לצערי. לא, אני לא מתחמק, הנה, אני אומר לך, אני נגד עצירת החקיקה. אני נגד עצירת החקיקה, כי אני חושב שכשאני רואה... אז בגלל זה מפגינים מולך, זה הכל. כשאני רואה... אין לי שום בעיה עם הפגנות, אמרתי מההתחלה, הפגנות זה בסדר, אסור לחצות גבולות, יש הבדל בין אנרכיסטים ובין הפגנות. איפה לחצות גבולות? בעיניי לבוא, לצעוק למישהי במשרד, לצאת, לחסום אותה, לזרוק, לשים טלטליות בתוך הבניין ולעבור על החוק. מה הם בתנועת נוער? מה זה השטויות האלה? שקי חול, טלטליות? מה זה חרטה הזה, נו, ברצינות? מה זה השטויות האלה?
כל אחד והסגנון שלו, אני קורא לך ציוץ של תום שדה, כלכלן מפורום קהלת, טענה פופולרית בנוגע לרפורמה המשפטית מצד תומכיה, גורסת שהרפורמה עצמה לא תזיק לכלכלה, אלא רק התגובה של הציבור תעשה את הנזק. זו טענה מדהימה בעיניי, הוא כותב, היא שקולה לטעון שמיסוי עשירים לא יגרום נזק לכלכלה, אלא רק התגובה של העשירים למיסוי תגרום נזק. מספיק עם השטויות האלה, טוב? זה הוא כותב. אז אני אומר, אני שמעתי הרבה כלכלנים, שמעתי גם אתמול... זה כלכלן שפורום קהלת, לא הרבה. שמעתי אנשים את כל מה שהם אומרים, אני שומע את כל הדברים, ואני אומר שוב פעם, אני מאוד מאוד מקווה שכל התופעות שראינו, שאנשים שמוצאים בכוונה את הכסף שלהם ממדינת ישראל, או כל מיני אנשים שמחזיקים כל מיני שלטרים, בוודאי שצריך להתחשב בדעה שלהם, אבל הדעה שלהם היא לא יותר מהדעה של העם, ואם אנשים הולכים ומצביעים על דברים מסוימים, והכל שלי והכל שלך והכל שלהם הוא שווה, בוודאי שצריך להתחשב בזה, בוודאי שמקבלי ההחלטות צריכים להעריך את כל האפשרויות, מה יקרה בעקבות ההחלטות שהן מתקבלות. אבל אנחנו הגענו למצב במדינת ישראל, שבו כל ההחלטות, ואנחנו רואים את זה עכשיו, יש ויכוח ציבורי נוקב על הרפורמה. אבל מה אומרים לנו? אתם יודעים מה? אתם יכולים להתווכח, אתם יכולים להפגין, אתם יכולים להעביר חוקים בכנסת, אבל בסוף בית המשפט יחליט אם הוא פוסל את הרפורמה או לא. עכשיו, הדבר הזה, זה רק מוכיח עד כמה הרפורמה הזאת נחוצה. איך הגענו למצב כזה? יש ויכוחים בינינו, זה הגיוני, בשביל זה יש דמוקרטיה. כל הרעיון של דמוקרטיה זה שיש בינינו ויכוחים, ואיך מכריעים את הוויכוחים האלה, ולייצר מנגנון שיעזור לנו להכריע את הוויכוחים. יש בדמוקרטיה, זה לא רק מנגנון. דמוקרטיה גם צריכה להגן על זכויות. דמוקרטיה גם צריכה להגן על זכויות, רגע. אבל יש גם כללי משחק. תענה לי ככה, מי יגן על הזכויות? מי יגן על הזכויות? לא חשוב של מי, של כל אחד, הרי זה יכול לקרות לכל אחד, ביום שהתברר שאי אפשר, בגץ אפשר לסגור אותו ולזהות את המפתחות לים, ושיש פה רק רשות אחת, שזו ההפיכה המשטרית שאתה, שבהשראת פורום קהלת מתבצעת כרגע. מי יגן על הזכויות? אז אני אענה לך, עם כל הכבוד, מה שאתה מתאר, שזורקים את המפתחות של בית המשפט לים, זה פשוט לא נכון. אני הראשון שרוצה בית משפט חזק, אבל אני לא רוצה בית משפט כל יכול. אני אתן לך, ואני אתן לך דוגמה. לכן צריך פסקת התגברות, אבל לא כזו שמעקרת את הכל, ואפילו לא להגדיר מה זה חוק יסוד. הרי הכנסת יכולה להחליט מחר שחוק התנועה הוא חוק יסוד, כמו שהגדירה את חוק דרי 2 כחוק יסוד. אתה לא מבין מה קורה פה ברצינות? מה אתם לא מבינים מה קורה? מה עושים האידיאולוגיה שלכם? יש לי שאלה. ואם עכשיו יבואו ויגדירו איך מגדירים חוק יסוד? אז אתה מקבל את הרפורמה, אז אתה תוביל את המהלך, אני, לפני שמישהו ידע, אני עונה לך כי נגמר הזמן, לפני שמישהו ידע מה זה פורום קהלת, אני קורא לכם בכלל פורום איכה, אני הייתי בעד תיקונים כולל פסקת התגברות. מה שקורה עכשיו זה D9 והרס הדמוקרטיה. אהרון גרבר, פורום קהלת. עדיף שנדבר על מה הבעיות ואיך לפתור אותם, מאשר להתעסק בשטויות. בלי בליץ חקיקה במקביל. תודה רבה שדיברת איתנו, אהרון גרבר, פורום קהלת. תודה. אגב, תגיד, אתה עוד איתנו?